אבל המילון לא מסביר איך נולד הביטוי ומתי קישרו אותו לילידי הארץ. וזה מצאנו אצל עוז אלמוג, מקור הכינוי הוא במילה סברס, פירות הצבר האלה, שזאת מילה מאוד מעניינת, זה צירוף של יידיש עם ערבית, כן? זה כמו שמטס ולטקס, אז סברס, וזה כינוי שהוא כינוי גנאי לבני העיקרים במושבות הברון, בפיהם של חלוצי העלייה השנייה. אם אנחנו ננסה לחשוב מה היה בארץ לפני 100 שנה, נחזור 100 שנה לאחור, אז היו פה שתי קבוצות של צעירים. קבוצה אחת היו הילדים של מתיישבי רחובות וזיכרון, העולים שבאו והיו עיקרים במושבות, ובני העיקרים היו ילדים ילדי עיקרים, לא, בלי כך הרבה השכלה, עברית הם בדרך כלל לא דיברו. לעומתם היו צעירים אחרים, חלוצי העלייה השנייה. כמעט חצי מהם היו מתחת לגיל 20 שהגיעו ארצה. הם הלכו יחפים מתוך אידיאולוגיה, הם ראו את עצמם כמשכילים ומאוד זלזלו בבני העיקרים, ולכן הם קראו להם סברס. והזלזול הזה בבני המושבות הוא מופיע בהרבה שירים. למשל, אתם מכירים את השיר על הבחורים מסג'רה, יש יום הולדת לחדווה הקטנה, מה נקרא למתנה, תל אביב עם עגל, ויש את השיר על מטולה וכו'. ואנחנו בחרנו לערב דוגמה אחת, את מסחה. הסתכל על הירח, יקר במוביל את הפרות מן המלח, וחלב רץ בויה, רץ ונובח, עוד מעט נשתכח. ביבי, כך נראה הרחוב במשחק, גם בעצמות בלילה, כן ככה זה, רק נשתגע. יש למות ופרקים כוח, משה הוא רזה אצלו ידיים חזקות. אתמול הרים הפרק שלו כמו היה זאב רוח. יא חביבי, אין ככה זה, ומעט תשתגע. הוא הכלב לא נובח.